לאולפן הגן הים התיכון של כאן ג' נכנסים בזה אחר זה כמה מהנציגים הבולטים של המוזיקה הישראלית הים תיכונית. אביהו מדינה שכבר הפך לסקן השבט, חיים משה, שמעון בוסקילה, אביבה אבידן ואבי אבורומי, הצעיר שבחבורה. כבוד גדול, זו זכות מאוד מאוד גדולה. בתור ילד שגדל לכל המוזיקה הזאת באוזניים, בקסטות של כל הזמרים המדהימים האלה שמופיעים פה כאן במצד הזה. בתור אומן צעיר אני יכול רק לחלום שיום אחד, אתה יודע, אולי גם אנחנו האומנים הצעירים באופן כללי נגיע לרשימה הזאת, לכבוד הזה. היכיתי כל הלילה שם בתחנה. הסיבה מצד כל הזמנים של הזמר הים תיכוני הישראלי, מה שנקרא פעם בסגנון עדות המזרח. כמו איזה שני משוגעים. והיום מחכב בפסגת התרבות הישראלית. לכוכבים עשר עלה. וידענו שעם השנים זה יתפוס, כי אי אפשר היה להילחם בזה, זה משהו שאנשים אהבו, זה מוזיקה ששמחה משמחת, מוזיקה שאפשר לפקוט איתה, מוזיקה שנולדה פה במדינה הזאת בערבוב של מזרח ומערב. מזוהר ארגוב, ג'ו אמר, אהובה עוזרי, מרגול, חיים משה, ועד אייל גולן ועומר אדם, ועוד רבים וטובים. השירים שלהם מלווים אותנו, מסמכים אותנו, מרגשים אותנו, ועכשיו הם עומדים לבחירת הקהל, מהו השיר הטוב ביותר. אני חושב שזה עושה טוב לאומנים. כן, זה עושה, זה תחרות מאוד בריאה. כי כששיר טוב, גם בטח ישמיעו אותו הרבה. באנו לפה מ-70 פזורות, וכל אחד הביא את ה... טעם שלו, וכשזה מתערבב, יוצא משהו חדש, שהוא עשיר יותר מכל מוזיקה אחרת, שהיא אותנטית, אבל יש שם אולי סגנון אחד, שניים. 50 שירים, 150 מכל הזמנים שהוצאו לבחירת הקהל, יצעדו במצעד כל הזמנים של התוכנית הגן הים התיכון. זאת באמת סוג של משימה בלתי אפשרית לבחור. קודם כל לרכז את זה, אז זאת בסדר, אתה יכול לרכז את השירים, אבל אחר כך אתה צריך בעצם לבחור משהו כמו 150-200 שירים שיהיו אלה שמייצגים קודם כל את המצעד. צריך ללכת באמת עשור ולחפש שם את כל הקלאסיקות והלהיטים הגדולים שהיו באותו עשור. בכלל לא פשוט לבחור 10 שירים שהם הכי הכי גדולים, ותחשוב שאנחנו הולכים עוד מהשנות ה-60, שנות ה-70. בהחלט מדובר בבחירה לא פשוטה לקהל, אבל אם תשאלו את שמעון בוסקילה שהופיע גם הוא, המלך הבלתי מעורר, הוא זוהר ארגוב. יש משהו בזמר הזה, המדהים הזה, כששמעתי את הסאונד הראשון בקול שלו, אמרתי, מה זה הזמר המדהים הזה? מרגש. ובעיני אני חושב שהוא הזמר בטח הכי גדול במוזיקה הים תיכונית. מצד הגן הים התיכון ישודר ביום העצמאות בכאן ג' מטיילת בת ים, והשיא יהיה משדר חמשת הגדולים בכאן 11. יום העצמאות הזה אינו רגיל, צל המלחמה והאסון שחפתה המדינה מרחף מעל כולם, וזה ניכר גם בבחירות של המאזינים. כל השנים שרת השיר פרי גנך משנת 93, והשיר הזה לא נגמר. לא נגמר, כי כל הזמן נהרגים לנו גם חיילים, במשך כל השנים. אבל השנה זה היה קורע לבבות. מאז השביעי באוקטובר לא בא לי על מוזיקה בכלל. בכלל לא. שלא לדבר על השראה, אין השראה. אפשר לראות שבאמת בלדות עצובות יותר, הקלאסיקות הנוגעות ללב, באמת נבחרו במקומות הגבוהים, בוא נאמר. ואני בהחלט חושבת שיש למלחמה המון חלק בכך. דרך ארוכה עברה המוזיקה הים תיכונית מקסטות בתחנה המרכזית אל לב המיינסטרים. כל אומן היה עוד לבנה שעליה נשען האומן או האומנית שבאו אחריהם.